לחשוב על משהו יותר מרגש, ולחשוב על הבן שלי שנהרג, האם זה לא הדבר הכי חשוב שעשיתי בכל השנים שאני בשטח. אם אנחנו יכולים לבוא לפה ולהיות ביחד, וואו, אנחנו יכולים לשנות את העולם. וזה הגיע הזמן שהקול שלנו, שכולם ישמעו את הקול שלנו. מפיש אם פי العالم لما بستشهد ابنها او بنقتل ابنها ما بتحب تشوفها. انا لما بروح على دير ياسين وبقعد مطرح ما حركه بتمنى اقول يا ريت كنت هناك بس اشوف ابني انقذ ابني. انا بعرف كان اسرائيلية او فلسطينية احنا اميات إلنا كلهم بغض النظر عرب فلسطينية اسرائيلية. انا ام وبحس مع تشيل ام كان فلسطينية واسرائيلية الابن ابن. المرأة هي نص المجتمع، فالمرأة هي بتقدر هي الام هي الاخت. انا بعتقد ان المرأة يعني هي بتقدر انها تحمي دارها واولادها، وان المرأة يعني دورها بالزراعة انها هي بتقدر تمنع زي ما حكيت اولادها عن ينزلوا بالمظاهرات، تحب تربي اولادها على الحب والحنان. מה נשמע? אתם עובדים פה? לא, מי שנבל אתמול? כן. שם. ראיתם מה קרה? נבל אתמול? כן. שם. ראיתם מה קרה? כן, נבל מקומה 7 עד... מ-9 עד 7. ובאו משטרה, משהו? כן, לקחה אותו אמבולנס ואחר כך באו המשטרה. אהלן, שמי אורי. אתה מנהל עבודה במקום? לא, לא. אתה יודע איפה מנהל עבודה? הוא כרגע לא פה. זה לא זמן הכי טוב. הוא לא נמצא באתר? יש פה מנהל עבודה אחר. מי שחתום על האתר, שלחו אותו למשרד העבודה רגע. מה, אני בקשר לתאונה אתמול? בסדר, לא... מה, אחי? אני אבל אמור להיות כאילו מנהל כרגע באתר, אז מי הוא? יש, יש פה. אז אפשר לדבר איתו? לא, אני לא יודע לך, אנחנו מטפלים בעניין הזה. לפי החוק גם כרגע אסור לאתר בכלל לעבוד. מותר לו לעבוד. מנהל הבטיחות אמור לסגור את האתר. אתה רוצה את הכתבה שלך להכניס דברים. מנהל לא אמור לסגור, חס ושלום, חורג במקרה של תאונה דברים כאלה. כן, זה תאונה קשה. שנהרג, אלא אם כן, יש... בתאונה קשה וקטלנית, המנהל אמור... יש ביקור של משרד העבודה, לפי ביקור של משרד העבודה מחליטים. אהלן. שלום. שלום. אתה מנהל עבודה באתר? לא, אני מנהל הפרויקט. אוקיי. אנחנו בטלוויזיה חברתית, שמי אורי. אני מאוד. אנחנו באנו לעשות כתבה על התאונה שהייתה פה אתמול. הבנו שהייתה תאונה קשה, הפועל נפצע קשה, נכון? לא יודע, אני מבקש שלא תיכנסו לאתר. רגע, אתה אחראי על הפרויקט? אתה לא יודע אם נפצע פועל קשה? אני יודע בדיוק מה קרה ומה עושה, אני מבקש, אני לא מכיר אתכם, אני רוצה שתיכנסו לאתר שלנו. אוקיי. זה שטח פרטי, אפשר לצאת בבקשה. בסדר. תודה. לפי החוק רק אסור לכם לפעול כרגע, בגלל שמנהל הבטיחות צריך לסגור את זה ליומיים, כי זאת הייתה תאונה קשה. אני מניח שאת אוהבת משהו ספציפי, ומישהי אחרת אוהב משהו אחר. גם אופי וגם יופי. That she looks good, but also has a nice personality. מדבר על איך שהיא נראית, לבושה אפן, דברים כאלה.
קודם כל שתהיה טובה, שתהיה נאמנה. את יפה, משהו כזה. יפה. והיא נאה. יפה. יפה. מושכת? שם נראה טוב, שם יפות. את יפה? שכיף לשבת ולדבר איתי. קצת יותר מיוחדת ומגניבה מאחרות. עוצמתית. יפה. מיוחדת. שאני אישה מעשית. נראית טוב, ואני יפה. אני סקסית. יפה. אישה חזקה, אישה עם כוח. חכמה. שאוהבים את האופי שלי. לא יודעת. מה, גוף טוב? אני הייתי מעדיפה מחמאה שהיא פחות חיצונית. מצחיקה. חזקה. שהוא מוסגל להבין אותי. האופי שלך מדהים. שהוא משרה ביטחון לאישה שלנו. שהוא חכם. שהוא גברי. מבחינתי זה אותו דבר, את אומרת כאילו גבר ואישה מבחינתי. שהוא קשוב ושהוא שותף. שהם חתיכים. לא רק נראה טוב, שהוא גם עוזר. בחור טוב. היופי זה, מהיופי של הגבר לא הולכים למכולת. כשהוא חזק, כשהוא יפה, לא דברים באמת חשובים לפי דעתי. ישר עם כולם, בלי שקר. איזה גבר אתה. I love your energy. איזה יפה אתה. בחור טוב, נחמד. יצירתי. וואלה, נראה טוב לגיל שלך, סבבה. אוהב, מחבק, נותן, מקשיב, מרגש. I like to receive compliments about my personality. מתחשב. שונה. הבנות יותר חזקות מהבנים. אני נגד כל העניין הזה שאנחנו מגדירים וכאילו כל התבניות האלה שנכנסנו אליהן. אין הבדל, אבל פשוט החברה שלנו לא אומרת אותו דבר. נותנת מחמאות לגברים של יו יא גבר או איזה חזק אתה, איזה זה, ובחורה איזה יפה את. זה עד כמה טוב בבוקר, הולכת לישון איתו בלילה. נעים לישון עם מוצר טוב. אני גם מוצר, גם את מוצר. ככה החברה מכתיבה לנו. ואת אוהבת את זה? בסדר? לומדים לזרום. כיצד נבנו הכפרים הבדואים בנגב? וזה לא שהם נבנו בצורה לא חוקית, הם קיימים כבר עשרות שנים, חלקם מלפני 48 וחלקם לאחר 48 בהוראת המדינה ובצו צבאי, כך שהקיום שלהם הוא קיום שנמצא מזה עשרות שנים על האדמה שלהם, והאי חוקיות זה בעצם בגלל הימנעות המדינה מלהכיר בהם באופן פורמלי. ככה שהכפרים, אין דבר כזה דבר לא חוקי, זה פשוט חוסר רצון יותר נכון של המדינה מלהכיר בכפרים האלה. מדינת ישראל ירשה את החוקים מהמנדט הבריטי ומלפני זה גם כן מהשלטון העות'מאני, וירשה את חוקי המקרקעין מהשלטונות האלה. וכאשר היא ירשה אותם בעצם לא היה רישום מלא של הקרקעות בנגב. אנשים נמנעו מלרשום את הקרקעות שלהם מכל מיני סיבות. דבר ראשון, בגלל שהם היו אז צריכים לשלם מס, או שבעצם רישום היה מביא לכך שהם היו צריכים להתגייס. ואנשים נמנעו מזה, וגם בגלל שיש בעצם מערכת קניין פנימית מסורתית בקהילה הערבית הבדואית, שהוקרה גם כן על ידי הבריטים וגם על ידי הטורקים בזמנו. לא היו רשומים מהרבה סיבות, ואני חושבת שהסיבה החשובה ביותר, שבעצם המערכת הקניינית הפנימית, השבטית, המסורתית, הייתה מוכרת לשלטונות שהיו אז פה, ולא הייתה מניעה שימשיכו לעשות את הרישום הפנימי הזה. כלומר, בין משפחה בדואית אחת לבין משפחה בדואית אחרת, ידוע מה גבולות החלקה, ידוע למי שייכת האדמה הזאת. בינינו לבין המשפחות אין דבר כזה סכסוכי קרקעות. הסכסוך בעצם קיים בינינו לבין המדינה שהם מסרבת להכיר בבעלות שלנו על הקרקע. ויותר מזה, כאשר הגיעו בעצם יהודים לרכוש קרקעות, הם רכשו קרקעות ממשפחות בדואיות בנגב, ואז הרישום כן הוכר לצורך הרישום של אותו יהודי שקנה את הקרקע באר שבע, נקנתה ממשפחה ערבית בדואית. והמדינה הסכימה לרשום את זה, כך שיש פה בעצם ניגוד או בעצם דו פרצופיות שהמדינה מכירה בבעלות הזאת לצורך רכישה כאשר יהודי רוכש אותה, אבל היא אינה מכירה בבעלות הזאת כאשר בדואי תובע בעלות על הקרקע.
הכפרים הלא מוכרים יש שני סוגים. יש כפרים היסטוריים שקיימים מלפני 48' ושהם עדיין נמצאים שם ועדיין מתגוררים על האדמות שלהם בצורה היסטורית. יש בתי קברות, יש משטר שלם, בוא נגיד מבנה פיזי וחברתי לכפרים האלה, וגם בכפרים שאשר הוקמו בוא נגיד בשנות ה-50 או בשנות ה-60 בהוראת תו צבאי. הרי השלטון הצבאי היה קיים עד שנה מאוד מאוחרת בנגב, ולמעשה בהוראת הממשל הצבאי הועברו משפחות מהאדמות המקוריות שלהם, מהאדמות שלהם, למקומות אחרות, מתוך צורך לרכז את הבדואים בתוך שטח מצומצם של קרקע, שנקרא סיאז', שבערבית למעשה המשמעות המילולית זה גדר. משפחות שגרו מחוץ לסיאז' הועברו בצו צבאי לתוך הסיאז', מתוך מדיניות ששואפת לרכז מספר גדול של תושבים בדואים על מספר מצומצם של אדמה. אני חושבת שזה מעליב לקרוא למה שהמדינה מציעה פתרונות, כי הדבר היחיד שהמדינה מציעה זה בעצם מעבר אל תוך 7 עיירות שהוקמו בשנות ה-70 ובשנות ה-80 ושסובלות ממצוקות רבות, גם בצפיפות אוכלוסין, גם בתחום הבריאות, גם בתחום החינוך, גם בתחום התשתיות. כלומר, יש בעצם מחסור עצום בתשתיות ובשירותים בעיירות האלה, והמדינה ממשיכה בניסיונות הריכוז וממשיכה באותה מדיניות שהיא הנהיגה כבר בשנות ה-50 גם היום, וזה הדבר היחיד שהיא מציעה לבדואים כפתרון כביכול, מעבר אל תוך העיירות האלה. והבדואים, ובצדק, טוענים ועונים לכך. הם אומרים שכלומר אנחנו רוצים צורת חיים אחרת, צורת חיים שונה, שהיא לא עירונית בהכרח. אני כבדואי רוצה לגדל צון או לחיות מחקלאות, ואין לי את האפשרות הזאת. אין לי את האפשרות שיש לתושב יהודי בנגב שהוא יכול לחיות במושב או בחווה או בעיר או בקיבוץ. שלל האפשרויות האלה קיימות בפני האזרח, רק אם הוא יהודי, לא אם הוא ערבי. וזה לדעתי מדוע אנחנו כקהילה מתנגדים לפתרון הזה, כי זה פתרון אחד ויחיד. וגם כשאשר מנסים לקדם פתרונות שהם שונים, הרי שזה נעשה ללא שיתוף הקהילה. וזה הפספוס הגדול ביותר, שאי אפשר להנחית תוכניות על ראשם של תושבים. צריך לקחת בחשבון הרבה אלמנטים, צריך לקחת בחשבון מסורת וחברה ומנהגים וצורת חיים שהיא שונה. המיתוס הגדול ביותר שכביכול הכפרים הלא מוכרים נקראים פזורה, מכיוון שהם נפרסים או מפוזרים על שטח גדול, ולטעמי זה המיתוס השקרי הגדול ביותר. אדמות הנגב בעצם הם כ-60% מאדמות המדינה. זה שטח עצום של קרקעות. כיום התושבים מתגוררים על 2.7% מקרקעות הנגב, ואם כל התביעות שלהם יתקבלו או יוכרו, הרי שהם יגיעו ל-4.9% משטח הקרקעות. זה במידה ואם המדינה תכיר באמת בכל הכפרים הלא מוכרים. כך אני חושבת שבקונספציה של המיינסטרים או של האזרח הישראלי יש איזשהו ניסיון לצייר את הבדואי כפולש, כמישהו שמשתלט על קרקעות, כמישהו שלוקח דברים שהם לא שלו, שלא בבעלותו. אבל בעצם מה שאנחנו רואים לאורך השנים כפריסה זה בעצם גידול טבעי של האוכלוסייה בכפרים ההיסטוריים שלהם, ולא השתלטות על קרקעות כפי שהתקשורת או הממסד רוצה שאנחנו נאמין לכך. הבדואים תמיד נתפסו כבעיה על ידי הממשלות לדורותיהן, בעיה דמוגרפית, בעיה ביטחונית בגלל הקרבה לשטחים ולרצועת עזה ולגבולות ירדן ומצרים, ואפילו יש נקודת מבט מאוד קולוניאליסטית שאנחנו רוצים להביא לפיתוח ונאורות לחברה הבדואית ולהוציא אותם בעצם מהמעגל הזה של הפרימיטיביות. אני חושבת שזו בעצם הייתה הגישה לאורך כל השנים,
והרעיון הוא בעצם לעשות דה-לגיטימציה לתביעות המוצדקות של קהילה שלמה, כי בסופו של דבר מתנהל מאבק בין המדינה לבין הקהילה על הקרקעות, על הבעלות, על מי הולך בעצם לחיות בפיסת קרקע הזאת, וברגע שאת מעוררת דה-לגיטימציה ומציירת את הצד השני כגורם זר או כאויב, אז מאוד קל גם למוטט את הנרטיב ההיסטורי ואת הסיפור האישי. העובדה שהמדינה אינה משקיעה בקהילה הבדואית, זה בעצם המחסום הגדול ביותר. בעצם יש פה קהילה שנמנעים ממנה שירותים בסיסיים ביותר. העובדה שאנשים אינם מסוגלים להשתלב בשוק העבודה ואינם יכולים בעצם לפתח את עצמם, זה גם כן בסופו של יום מהווה, גורם לכך שהמדינה צריכה לקבל יותר אחריות. אבל בוא נגיד את זה ככה, הבדואים כבר הרבה מאוד שנים דואגים לעצמם, גם מבחינת התעסוקה וגם מבחינת אורח החיים, ובוא נגיד השלטון העצמאי שמקיימים בתוך היישובים. ואני חושבת שגם נרקמו גם יחסים טובים בין כפרים מסוימים לבין שכניהם. אבל לרוב כן רואים ביישובים האלה כנטל, מכיוון שאין תשתיות, אז התושבים של הכפרים נאלצים לחפש בעצם תשתיות במקום אחר, ואז זה בעצם מעמיס על היישובים שהם כן מוכרים, או על היישובים היהודיים, וזה בעצם שרשרת אחת גדולה או מעגל אחד גדול שגורם לכך שגורמים אחרים צריכים לפזר את העומס הזה ביניהם בכדי שיהיו שירותים לתושבים של הכפרים הלא מוכרים. רואים את החוסר בתשתיות בהרבה מאוד תחומים בחיים, בכל תחום למעשה. אנחנו רואים את זה בתחבורה ציבורית ובחינוך ובבריאות. כלומר, תמיד יש איזושהי אשמה מצד התקשורת, בוא נגיד את זה, או מצד הממסד, שוב פעם, הקהילה הפרימיטיבית הזאת, אחוזי ילודה מאוד גבוהים, אחוזי תמותת תינוקות מאוד גבוהים, פי ארבע מהחברה היהודית, החינוך, לא מסיימים בגרויות, לא משתלבים בשוק התעסוקה, ובכן, זה חוזר לנקודת ההתחלה. מחזירים אותנו לנקודת ההתחלה, שזה בעצם מחסור בתשתיות. ברגע שלא יהיה לך בית ספר ליד הבית, את לא תלכי ללמוד. אם לא תהיה לך תחבורה ציבורית, את לא תצליחי להגיע למעשה לא למרפאות ולא לבנקים ולא לבתי חולים ולא לאוניברסיטה. אז זה בעצם מעגל שלם שגורם לך להיות תקועה במעגל העוני הזה, ובעצם לא לצאת מהמקום הזה שאת נמצאת בו. אפשר לדבר על כמה דוגמאות, אפשר לדבר על אום אל-חיראן, שזה יישוב למעשה שמורכב מתושבים שהועברו לשם בשנות ה-50 בהוראת צו הצבאי, והיום הם מתבקשים להתפנות לטובת אוכלוסייה יהודית שבכלל לא נמצאת בנגב. כלומר, המדינה, תתארי לעצמך, המדינה מבקשת מבקשת מהתושבים האלה להתפנות לטובת תושבים יהודים שבכלל לא נמצאים במרחב הנגבי. זה משהו לא יכול להתקיים בשום מדינה אחרת בעולם, ואני לא יודעת איך בכלל זה מתאפשר במקום הזה. ואם אנחנו חוזרים על הדברים שאמרנו להם לגבי הפתרונות, אז הנה שוב פעם המדינה באה ואומרת להם, תתפנו לאחד משבעה יישובים שהוקמו בשנות ה-70 וה-80, שזה בעצם היישוב חורה, שגם ככה סובל מצפיפות וגם ככה סובל מחוסר בתשתיות, והמדינה מציעה להם את אותו פתרון שהציע להם מזה שנים, שזה לעבור לחורה במקום להכיר בהם ולספק להם תשתיות כמו שצריך. וזה גם מדגים את המדיניות של הממשלה הזאת. זה לא שיש מחסור בכסף או בתקציבים, יש פה מחסור ברצון. זה הדבר היחיד שזה מוכיח לנו, כי המדינה מוכנה להשקיע בתושב יהודי, אבל אינה מוכנה לבוא ולהשקיע כשמדובר בתושב ערבי. וזה בעצם הנקודה העיקרית לדעתי שמדגימה את המדיניות הממשלתית, וניתן להביא עוד הרבה מאוד דוגמאות אחרות. בביר הדאג' זה סיפור מאוד מעניין, מה שקורה שם בעצם זה יישוב מוכר ושיש לו תוכנית מתאר, ולאחרונה קודמה החלטה לקדם חמש יישובים חדשים, יהודיים כמובן, בנגב, כאשר אחד מהם נופל על שטח השיפוט של היישוב ביר הדאג'.
שזה מראה גם כן את האבסורד, כלומר, היישוב מוכר, יש לו תוכנית מתאר, שזה השטח שאמור להיות שטח השיפוט של היישוב הזה, והמדינה מחליטה לבוא ולנסות ולקדם שם יישוב יהודי חדש. את מדיניות הריכוז אפשר גם כן לראות במציאות המספרית שמתקיימת בנגב, ובעוד שיש 46 כפרים בדואים, 11 מהם הוכרו לאורך השנים, אבל 35 יישובים הם עדיין לא מוכרים. לעומתם יש 112 יישובים כפריים יהודיים בנגב, שהממוצע שלהם הוא הרבה יותר פחות, ממוצע התושבים הוא הרבה יותר קטן מממוצע התושבים בכפרים הבדואים, ובכל זאת את רואה כיצד המשאבים וכיצד התשתיות והכספים מוזרמים ליישובים האלה, בעוד שישנם 35 כפרים לא מוכרים שכן עונים להגדרות של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לגבי מה זה יישוב, לגבי המספר תושבים שצריך להיות בכל יישוב, לגבי המיקום שלו והניהול העצמי שלו. ובכל זאת ניתן לראות כיצד המדינה מעדיפה פעם אחר פעם לקדם את האינטרסים של יישובים יהודים על פני יישובים ערבים. וניתן לראות את זה גם כן בריכוז התוכניות הממשלתיות שהמדינה מנסה לקדם, שהיא מנסה לקדם עשרות יישובים יהודיים בנגב, שהולכים להשפיע לא רק על התושבים הבדואים, זה גם הולך להשפיע על יישובים יהודיים, כי יש לזה השפעות חברתיות והשפעות כלכליות וחברתיות כמובן. המדינה מתוך שאיפה בעצם לייהד את הנגב או להביא אוכלוסייה יהודית לנגב, מקדמת עוד ועוד יישובים יהודיים תוך הזנחה של היישובים הערביים. זה נקרא מופשטת. לזה התכוונתי. לזה התכוונת? לגמרי. טוב. אז יש, אז קיבלתי נכון. זה פשוט נראה מהשיעור, את יודעת. לגמרי. זה מופשטת. אף פעם לא הייתי ערומה איתך, תמיד הייתי מופשטת. כשהייתי סעירה בעיניך, היית מגלח לי את הרגליים. זה היה משחק אירוטי שלנו. אני שכבתי על קרי מיטה מוגבהים, בוהקים ורקים כמו שמנת, בתנוחת ונוס מאורבינו, ונוס ממילו, בתולת שנהב בלי ידיים, מלחסנת מבט מושפל אל אזור מבושי. אתה היית מטפס עליי בלהט להב סכין עד המפסעה, עושה אותי חלקה חלקה כמו ברבי. אחר כך בזיון היית מציין באוזניי איפה אני נעימה, איפה מחוספסת. היית מורה בשפת גוף. עכשיו אני צריך אותך קטנה, מסכנה ונחרדת, נחדרת. ועכשיו אני רוצה אותך זונה מוצצת, ג'נה ג'יימסון שזופה ומזמינה, שטבלה לי את הבננה העמוק לתוך גרונה כמו אורנגוטן. ואני הייתי עונה, כן, כן, תזיין אותי, חזק, תתקע אותי, כמו פרפר לחוד לנעוץ לקיר. אף פעם לא היינו מזדיינים בשוטה, בטפו. תמיד אני הייתי נדפקת, אורי נפער ומתפורר, ואתה היית פטיש ברזל. קוויתי בגללך, בשבילך. הייתי פצפונת שמחכה לך בחושך קופסת הגפרורים שתדליק בי אש. אבל הייתה לי אש משלי, לרוב גדולה משלך. וכשלא הצלחת לחבות לי, כדי שאחר כך תבוא ותצית, התרחקת, שנאת אותי. כשהזעתי מדי, היית שולח אותי לעשות מקלחת קרה. וכשרזיתי, אמרת באמבטיה, אוחז במותניים מתחת למים, מותק, סוף סוף רואים את השייפ האמיתי של הגוף שלך כמו שהוא אמור להיראות. וזו הייתה מבחינתך מחמאת אהבה. מותק, תן לי לבשר לך. אף פעם לא הייתי ערומה איתך, תמיד הייתי מופשטת. אף פעם לא הייתי ערומה ועזה ושמחה בגופי, בעצמיותי המתענגת. אפילו כשגמרתי מתחתיך, הייתי לא יותר מצורה מופשטת. כתם צבע מהוע, שאין לו אחיזה, בבשרו הרוטט. נפש פרוצה בלי כסות. הזין שלך אומנם היה בתוכי, אבל לא בי נגעת. נגעת בפצפונת, בברבי, בג'נה ג'יימסון, באורנגוטנגית, זונה, בוונוס מאורבינו, ממילו.